עורך דין שמחה רוטמן. שמחה הוא היועץ המשפטי של התנועה למשילות ודמוקרטיה. עורך דין רוטמן, שלום. שלום. שלום, בוקר טוב. טוב, שמעת את הדברים. ואתה רוצה לענות. בוא נתחיל מהחוק השני. חוק הגירוש, שבעיניו הוא בלתי בגיץ לחלוטין וגם יגיע להאג. טוב, אז אני באמת חושב שאחת הבעיות הגדולות, אנחנו שומעים, יש זילות בלתי פוסקת במושג בלתי חוקתי. ולא רק בגלל, אנחנו כבר אנשים מנפיקים חוות דעת משפטיות על בסיס ההודעות לעיתונות, אולי על בסיס אפילו ציוצים בטוויטר. כי החוק עצמו אומר בדיוק את מה שאמר פרופסור שני. החוק עצמו קובע, הצעת החוק, ושוב, אנחנו מדברים על שלב הצעת החוק הטרומית. החוק עוד יעבור הרבה שינויים, אבל כבר בשלב הצעת החוק הטרומית, החוק דורש שיהיה איזשהו אשם של בן המשפחה כדי שיוציאו לו צו תיחום. כלומר, הוא לא בא ואומר, אתה בן משפחה של פלוני או אלמוני, הוצאנו לך צו תיחום כי אתה אבא שלו. יש שני תנאים שמופיעים בהצעת החוק הפרטית. ואנחנו רואים שוב ושוב שאנשים מומחים בתחום המשפט החוקתי, ולצערי, גם מומחים בתחום המשפט החוקתי שיושבים בתוך הממשלה פנימה, קרי היועץ המשפטי לממשלה ואנשיו, מוציאים חוות דעת שנראות יותר כמו הודעה לתקשורת מאשר חוות דעת משפטית. כן. כלומר, אותם המבחנים שבג"ץ קבע מופיעים כבר עכשיו בהצעת החוק הפרטית. ואני חושב שאנחנו רואים את זה בהרבה תחומים, אנחנו רואים את האמירות המאוד מאוד... זה תחום מאוד אפור, שמחה. כאילו, אם אמא ידעה על מה שהבן שלה עולל, אז אני לא יודע, תתווכח איתי. אז עצם ידיעתה, ברור לגמרי שהיא במובן מסוים שותפה לפשע, אבל יהיה קשה מאוד לשכנע את בג"ץ שהיא ברת גירוש. לעומת זה, אם היא סייעה לו לפני... אנחנו ישבנו בכלא סטודנטית על עבירה של אי מניעת פשע, כי היא שמעה ולא דיווחה. מדובר על הרצח כמובן של ראש הממשלה יצחק רבין ז"ל. אנחנו יכולים בהחלט, ויש עבירה כזאת בחוק הישראלי, זה לא מדובר על אנשים חפים מפשע שמענישים אותם קולקטיבית, אפילו בהצעת החוק הפרטית. אני אפילו לא מדבר על איזה עוד איזונים ייכנסו, ובדרך כלל נכנסים בהליך החקיקה בכנסת. ואנחנו נמצאים שוב ושוב בסיטואציה, שעכשיו אני אגיד אפילו יותר מזה, בסדר? אני אגיד אפילו יותר מזה. הטענה שמשהו הוא לא חוקתי או מנוגד לכללי המשפט הבינלאומי, האמירה הזאת היא אמירה מקוממת, כי בוא נניח שהיה מדובר באמת בגירוש של אנשים חפים מפשע. בסדר, בוא ניקח את זה לאקסטרים. והיה מדובר על גירוש של אנשים חפים מפשע, על בסיס קולקטיבי, אתה יודע מה, אפילו על בסיס גזעי. ואנחנו היינו מגיעים למסקנה שזו הדרך היחידה לשמור על ביטחונה של מדינת ישראל. אז מישהו חושב שחברי הכנסת העבירו את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, הם קיבלו החלטה מעכשיו מדינת ישראל לא תוכל להגן על עצמה? הרי ברור שהחוקה קיימת רק בשביל שמדינת ישראל תוכל להגן על עצמה. עכשיו, אני לא מדבר תיאוריות. זה קרה בעבר, זה קרה בארצות הברית, בתקופת מלחמת העולם השנייה, כאשר, ושם יש חוקה כתובה, עם הוראת שוויון, עם הכל, ובזמן המלחמה... כן, מחנות המעצר, אוקיי. כל האזרחים ממוצא יפני, אנחנו מרחיקים אותם, ובית המשפט העליון האמריקאי אישר את זה, ויש גם היום מומחים רבים של המשפט החוקתי, ליברלים למהדרין בארצות הברית שאומרים, בזמן מלחמה, כשאתה מגן על האזרחים שלך, אתה לא עושה checks and balances. חייבים להתקדם. עכשיו אנחנו כל כך רחוקים משם. רגע, שאלה. הרי בסופו של דבר, התקשורת גם כן, חבריי עמיתיי, הרי טוענים וכועסים שאין הרתעה. פה אתה מנסה לקבל החלטות שאמורות להרתיע משפחות, או לפחות לא לעודד טרור בצד השני. השאלה שלי היא כזו, עד כמה באמת המשפט בכלל מתחשב בצורך של מדינה בהרתעה? אז אני אומר, שוב, אני בהרתעה ובמניעה, כאשר אתה עוסק בביטחון לאומי, אז המשפט המפתח הוא חוקה איננה מרשם להתאבדות לאומית. כלומר, גם אם הייתה הוראה כזאת בחוקה, ואני חולק על זה, כי אני אומר, שוב, וגם כנראה גם פרופסור שני חולק על זה, כי הוא אמר את זה במפורש, שבג"ץ אישר גירוש של אנשים שיש בהם אשם. אבל גם אם הייתה הוראה כזאת בחוקה, והיא הייתה מפורשת והייתה כתובה, המחויבות הראשונה של מדינה לאזרחיה זה הגנה על הביטחון, וזה גובר על כל דבר אחר, זה כלל, נקרא לו אפילו טרום חוקתי. כלומר, החוקה קיימת כדי שהמדינה תהיה קיימת ותשמור על האזרחים שלה. שמחה, בוא נתקדם. זה כלל בסיסי. בואו נתקדם לחוק השני רגע, חוק ההסדרה. חוק ההסדרה. תראה, בוא נניח שאכן לא מדובר באדמות פרטיות, אלא באדמות מדינה, אם כי יש לי ויכוח איתך בועז וגם איתך שמחה, מה זה אדמות מדינה? איזה מדינה?
איזה מדינה? ישראל לא סיפחה את השטח, זה לא שטח ריבוני של ישראל, ולכן אדמות מדינה זה ביטוי מכובס. אבל... זה גם לא אדמות פלסטיניות, אם אתה רוצה להתווכח איתי. אין לי בעיה עם זה. זה לא אדמות פלסטין, הסכמנו. הביטוי אדמות מדינה הוא פשוט ביטוי של לחבס את זה. החוק הזה בעיניך, שמחה רוטמן, הוא בעייתי? לא יעבור את בג"ץ? אני חושב שוב פעם אנחנו נמצאים בסיטואציה שבג"ץ קובע לפעמים כללים, אפשר להתווכח אם הם נכונים או לא נכונים, ואז באים היועצים המשפטיים ולוקחים, מחמירים על חומרות על גבי חומרות. אנחנו נמצאים רק שבוע אחד אחרי שבית המשפט העליון, פסק דין, אם יורשה לי להחמיא, פסק דין ממש, אני הייתי מאוד מרוצה ממנו, של השופט אלכס שטיין, המינוי האחרון של השרה שקד, שבא ואומר, אפילו שיש הוראת חוק מפורשת על איסור מימון טרור, הוראת חוק הכי ברורה וחדה על איסור מימון טרור, המדינה בשביל להגן על חיי אזרחיה יכולה לעשות את זה, ואנחנו כבית משפט נשב ונסמוך על שיקול הדעת של הממשלה. אז זאת אומרת שאפילו כאשר יש משהו שהוא מנוגד לחוק ברור של הכנסת, בית המשפט בנושא ביטחון לקח צעד אחורה. עכשיו אנחנו מדברים על מה? אנחנו מדברים על חוק שמכשיר מאחזים שיש, על חלקם יש אדמות מדינה, חלקם יש החלטות שונות של דרגים ביצועיים, אנשים התיישבו שם תמי לב, לבוא ולהגיד שחוק כזה הוא לא בסמכותה של הכנסת, הוא לא בסמכותה של הממשלה, ובית המשפט צריך להתערב, וזה פוגע באופן לא מידתי או לא חוקתי, זה לקחת ולהשתמש בשיח החוקתי, לקחת אותו למקום... שאלה קצרה, זה רק שאלה קצרה במילה אחת. האם אתה רואה איפה ואיפה בטיפול בין המתיישבים ביהודה ושומרון לבין הבדואים בנגב? אני חושב שבוודאי מבחינת השיח, זאת אומרת, אני לא חושב שאף אחד העלה בכלל בדעתו להגיד שהמדינה לא מוסמכת לעשות את התיישבות הבדואים בנגב, כי זה מתן פרס לעבריינים. אני אגיד יותר מזה, בית המשפט העליון עצמו, בגלל תנאים, ממש ידיעה מהיום, בגלל תנאים לא טובים בכלא, הורה על שחרור 1,000 עבריינים. זאת אומרת, אנשים שהם עבריינים יושבים בכלא, בית המשפט אומר, התנאים שלהם לא מספיק טובים, אני משחרר אותם לחופשי, ואף אחד לא מדבר על שוויון לפני חוק וזה. פה יושבים אנשים שקנו את ביתם, לפעמים גם באישור המדינה, ובגלל שהתנאים שלהם לא טובים, לשפר את התנאים בחוק, בא היועץ המשפטי לממשלה ואומר, זה לא חוקתי. אני באמת חושב שאנחנו לקחנו את השיח החוקתי למקום כל כך רחוק, שהיועצים המשפטיים חייבים להבין שהתפקיד שלהם הוא להגן ולהילחם על עמדות הממשלה, גם מול בג"ץ אם צריך, כלומר לא לבוא ולהיות... העמדה מובנת לגמרי. עורך דין שמחה רוטמן, היועץ המשפטי של התנועה למשילות ודמוקרטיה. שמחה, תודה רבה לך, בוקר טוב.